יש רק דבר אחד בעולם שיכול לשבור חוק של לקחת אשת איש. אהבת אמת. לא ככה איציק. הגשתי מכתב התפטרות. הבוס חושב כמה פיצויים לתת לי. טוב! כן. וואי, טוב! איזה יופי! זהו. אני נשבעת לך שמעכשיו זה הכל יהיה ממש ממש בסדר. מה הרגשי עכשיו? עזבי אותך. נו מה, אני שמחה. מה זה? זהו. מה זהו? למה את קמת עליי עכשיו? מה יש לך ממני? אתה רוצה אותי פה? לך תביא את הילדים. רגע, לאן את הולכת? לאחותי. ואם אין לך חדשות, אל תתקשר. איפה קצה? אתה מדבר איתי? הלו, אני עוד פה. זה לא משהו שלא ראית בעבר. אני לא יכולה שקר לשיר. אומרי, החברה הכי טובה שלי, של שניהם, הם החברים הכי טובים שלנו. זה לא איזה סוד שנשכח עוד כמה שנים. אנחנו נשב איתו בארוחות, עמית יחזיק אותו על הידיים. איך אפשר בכלל?